Tak čau. Čau. Jak jde to? Tačivo to. Jofi. אתה עדיין בלחץ. שף טוב, שף טוב. לא, אבל יותר טוב מקודם. תסתכל, תן לי את הידיים. פתח אותם, בלי פחד. תגיד, אני ציפור! אני ציפור! וואו, אתה רואה? זה סימן כבר שאתה מפחד. איזה כיף, אה? עכשיו תראה, אני מצלם את הנוף כרגע. צלם אליי. צלם אליי רגע את הראש. תגיד שלום. החלון שלך מתגשם. שלום לכזן. שלום. אני עדיין כמו ציפור כמו קודם. יצחק, אני ציפור. אני ציפור.
בחצידה. יופי. מצוין, תודה רבה, אני בחצידה. לא, הרוח היא לא חזקה, אבל היא צפונית מאוד. היא כבר לא, היא כבר פחות צפונית. מה אתה אומר? אני... כן, בסדר, היא פחות חזקה, אבל הבעיה היא לא זאת, הבעיה היא שלא התקדמתי. נכון, קום, קום רגע, קום, קום, קום קודם. אני לא מצליח. תסובב אליי, אני אוריד לך את הקלדה. איך היה? חוויה. איזה ילד מקסים, זה חבל לכם על הזמן, חבר'ה. איפה מצאתם כזה אוצר? איך היה? תגיד פה למצלמה, תגיד אמא, תודה רבה. אמא, תודה. סבתא. סבתא, תודה. תן לי שכמה. ככה, איזה יופי.